ערב טוב וברוכים הבאים למשכן לילה. מה שלומכם? היום, יום חמישי, היום השני לסגר המסוגר והמוחלט שהוטל עלינו. ואני מקווה שכולכם מתמודדות ומתמודדים עם זה בצורה טובה וקלה. אני יודע, זה קשה, אבל לפעמים זה מה שיש. וגם אם לא מסכימים עם החלטות הממסד, לעתים צריך לקבל אותם, לנשוך את הלשון ולהתמודד. אפשר לנסות לשנות, אבל אחרת. והיום, חדשה גדולה. בני גנץ וחבריו בחוסן לישראל עשו מעשה, ואיך אומרים אצלנו בשכונה, הסתובבו על החברים שלהם מתלם ויש עתיד. אז מה היה לנו כאן בעצם? התאגיד שהיה התקווה הלבנה של השמאל הישראלי התפרק לו לרסיסים. אחרי שרבות ורבים צרכו מלוא גרונותיהם, אורלי לוי אבקסיס בוגדת חסרת בושה. בא לו גבר, יהודי אשכנזי, גבוה עם הרבה מדליות על הכתפיים, ועשה בדיוק את אותו המעשה. השאיר את לפיד, יעלון והשאר לדמם מאחור. לא סתם השאיר, לא כאורלי לוי אבקסיס, שלמרות הספקולציות לא עשתה דבר ולא רצה לביבי. הוא נתן את הספרינט של חייו לתת לנתניהו את הפס לעוד 18 חודשים לראשות הממשלה כנראה. רבות ידובר בצעד הזה. אנשים לא מבינים בדיוק מה קרה כאן. הנאום של גנץ מיד אחרי בחירתו ליושב ראש הכנסת היה מלא מילים ריקות לאוזני רבים, פאתוס מיותר, אבל בעיקר הוא היווה קבורת חמור לתקווה של רבים מהמצביעים שהאמינו שלפוליטיקאי חייבת להיות מילה וחייב שתהיה לו אמינות. בבחירות האחרונות במרץ 2020 הייתה תחושה שנוצר שינוי במאזן הכוחות, ובכנסת הייתה אילוזיה שיש רוב שאינו שייך לגוש הימין. אבל גנץ, כטירון פוליטי, או כנוכל, או אולי כדרכו, נפל שדוד לרגלי הספינים והשקרים שחלק ניכר מהתקשורת פמפמה לנו כל היום. הוא נכנע לגזענות ממוסדת נגד 23% מתושבי המדינה הערבים. אז מה נשאר לנו כעת? ממחר נקום לשחר חדש של קואליציית אחדות לאומית. כנראה שיו"ר האופוזיציה יהיה יאיר לפיד, בתנאי שתלם ויש עתיד יישארו יחדיו. למרות ההזדמנות החד פעמית, הרשימה המשותפת שוב תישאר מחוץ לעניינים. מה יהיה מחר? אינני יודע. אני יודע דבר אחד בלבד. הגיע הזמן לבחור פוליטיקאים שישמרו אמונים למצביעיהם. כאלו שלא ישקרו, כאלה שיעמדו בהבטחות שלהם ולא יספרו שהם עושים את זה למען דברים גדולים יותר. אחרת, כפי שזה נראה מהעיניים שלי, אנחנו המצביעים עושים את העבודה והגברים היהודים האשכנזים עושים מה שבא להם מעל הראש של כולנו. אם זה כך, אולי חבל להמשיך לקיים בחירות, חבל להתאמץ. ולסיום, היה נעים בני גנץ להתראות. מקומך היום אחרי מה שעשית והתרגיל הוא בפח ההשפע של ההיסטוריה, ואת זה קנית ביושר. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות. כנסו לפייסבוק שלנו וגם לטוויטר ותצפו בנו באופן חי. תעקבו אחרינו באינסטגרם כי יש לנו אחלה תמונות. ותודה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים וגם לפיל קולינס ששר במיוחד בשבילך בני גנץ. I missed again. יש לנו אחלה משכן לילה שלא תזוזו. מעברון ומתחילים. אני מציג את בני גנץ. הם יודעים בחוץ? יושב ראש כחול לבן. מנהיג כחול לבן, כמועמד, בתפקיד יושב ראש הכנסת. כחול לבן קמה בגלל סיבה אחת, להזיז את בנימין נתניהו. ואז הם זוחלים לממשלת ביבי. זחילה על גחון. זה ענף חדש שיכניסו אותו לאולימפיאדה. בעד, מה, אני יכולה להגיד נגד לשכן שלי? מי מרים רגב בעד? אני יכולה להגיד לו משהו. בנימין נתניהו. בעד. בכוונתי לבחון ולקדם בכל דרך אפשרית הקמת ממשלת חירום לאומית. בל נטעה. לא אתפשר על העקרונות
שאכן עבורם הצביעו למעלה ממיליון אזרחים. נתניהו יודע זאת היטב, והוכחנו זאת היטב בימים האחרונים. הוכחתי אני, והוכחנו כולנו יחד, שלעולם לא נתפשר על הדמוקרטיה. גם אני הוכחתי, כולנו הוכחנו, נטל ההוכחה עלינו, אני חייב להגיד, הערב במיוחד, אני מרגיש את נטל ההוכחה. ערב טוב לך, אליעד בר סתיו, עיתונאית מרקו, תשמעי, קשה לי, בואי, משפט על, מה את הוכחת היום? הוא נורא הצחיק אותי, כי הוא אמר, אני לא אתפשר על העקרונות, איזה עקרונות? כן, זהו, אוקיי. על איזה עקרונות אתה מדבר? אתה באת עם כלום לשום דבר, מפלגת אפס, רחבת על יש עתיד, פירקת אותם בשנייה שיכולת, וואלה, עקרונות. יש להם גם שם, כאילו, עם הרבה משמעות העם. חוסן לישראל, כאילו. חוסן לכיסא של כן, גנץ. כן, חוסן, חוסן. אני מרגיש שכיסא שלי גם לא מתנדנד, אני שמח. איתנו על הקו יניר קוזין שלנו, ערוץ כנסת. ערב טוב, יניר, מה שלומך? ערב טוב, הני, אני בסדר, אתה יודע, מתאוששים. מה הוכחת אתה היום? תגיד לנו מה הוכחת. הוכחתי שגם אני, למרות כל הזמן שאני מסקר את הפוליטיקה, יכול להיות מופתע מפעם לפעם, כאשר אני רואה בפעם הראשונה בהיסטוריה יושב ראש מפלגה, יושב כיושב ראש כנסת, כאשר הוא מחזיק במנדט להרכבת הממשלה, והוא למעשה מוותר על זה תוך כדי שהוא מחזיק את המנדט להרכבת הממשלה, על תפקידו כראש ממשלה, ומתמנה ליושב ראש כנסת. כזה עוד לא ראיתי, אבל זה מנפלאות הפוליטיקה הישראלית. אני חושבת ש... שיש לי עוד מה ללמוד. אני חושבת שהוא מצא דרך חוצה. אני חושבת שהוא פשוט הבין במקום מסוים שהתפקיד הזה של ראש ממשלה גדול עליו, הצליח למצוא איזושהי דרך להתחמק מזה ולקטור לזה כל מיני תירוצים של אחדות וחירום ודמוקרטיה וקורונה, ובסופו של דבר הוא מת מפחד מהסיכוי שהוא אולי היה בטעות כן מצליח להרכיב ממשלה ואשכרה צריך להנהיג את המדינה. יכול להיות, אגב, זה באמת אחת האפשרויות. אפשרות נוספת שאני ככה שם אותה על השולחן, זה שתי ההבטחות הגדולות של כחול לבן במהלך מערכת הבחירות. האחת זה לא לשבת תחת נתניהו, כולנו זוכרים בחיוך עכשיו כחול לבן או ארדואן, וההבטחה השנייה הייתה לא להתאמך על ידי הרשימה המשותפת בכלל. צריך לומר, אם לא היה את משבר הקורונה, כמו שאת מציינת, יכול להיות שהלחץ מצד אגף לפיד את בוגי יעלון היה מוביל אותו להפר דווקא את ההבטחה הראשונה שלו לגבי נתניהו ולהיכנס עם הרשימה המשותפת, אבל הקורונה, ואני חושב די בצדק, גרמה לו להבין שזה לא יכול ללכת, והוא הולך להכניס את הראש שלו למיטה חולה תרתי משמע, ולכן הוא החליט בסוף ללכת על העניין הזה, והפר את ההבטחה השנייה. הוא מבין שזה שירת הברבור שלו? הוא מבין שנגמר עידן גנץ הערב? תראה, אני פחות דטרמיניסטי ממך. זה נכון שלכאורה הוא בעצם ויתר על מה שהוא היה, ושהוא היה אלטרנטיבה לשלטון במשך כמעט שנה, הוא ויתר על המעמד הזה, אבל כמו שהיינו מופתעים למה שקרה הערב, אנחנו יכולים להיות מופתעים גם בהמשך. תראה, יש את הסכם הרוטציה בין נתניהו לבין גנץ, וכולנו מכירים פוליטיקה בעשור האחרון, ואיך נאמר, נתניהו והסכמים זה לא תמיד הולך ביחד בלשון המעטה. כן. ויכול להיות שגנץ בסוף לא יקבל את מה שהבטיחו לו הערב, אבל אם זה כן יקרה בסוף, והוא קיבל כל מיני הבטחות וערובות, אבל באמת בפוליטיקה הישראלית לא הייתי מסתמך על כלום חוץ מעל השעון שאומר, הנה הגיע היום, אבל אם הוא כן יצליח בסוף להתמנות ראש ממשלה, אז הוא עשה את הדרך המלך, גם קיבל הכשרה בתור שר ביטחון דרך אגב, לא שר חוץ למיטב הבנתי הערב, גנץ ימונה לשר ביטחון ממלא מקום ראש הממשלה, יוכל להיכנס, אם הוא מצליח בסוף המהלך הזה גם להיכנס לבלפור, אז פתאום הוא יוצא המנצח, נכון שלהערב הוא די השיל מעצמו את המעמד של אלטרנטיבה לשלטון. כן, ואז אתה יודע, אנחנו עוד לא יודעים, אני גם... אנחנו לא יודעים מה תהיה הקונסטלציה, מי המינויים, אנחנו יודעים דבר אחד, יאיר לפיד, בוגי יעלון בחוץ, המשותפת בחוץ, כנראה שחלק ממה שנקרא הרשימה הדמוקרטית או התנועה הדמוקרטית נכנס פנימה, השאר נשארים בחוץ, זה מה שאנחנו יודעים בינתיים. נכון, בעצם אני רק אקח אותך באמת לסיפה שלך, כי בעצם יש את העבודה מרץ, גשר אורלי לוי תרצה להיכנס בפנים, השאלה אם למישהו יש איזשהו אינטרס להכניס אותה בשלב הזה לתוך הממשלה, לא בטוח מה היא יכולה לתרום, אבל אולי כן בעצם יאמרו לה תודה על המהלך שהיא החלה, אני מזכיר לך, של בעצם התפוררות כל מה שנקרא גוש גן. אני חושב שהיא היחידה שאמרה שהיא לא תשב עם נתניהו ועדיין עומדת בזה. נכון.
נכון, נכון, נכון. מצד שני, היא זאת שדיברה על ממשלת אחדות כל הזמן. כן. אז זו גם ממשלת אחדות, ולכן אנחנו עדינים עם הבטחות של בחירות, אנחנו כבר מבינים את זה. לגבי העבודה מרץ, שזה דבר מעניין, אמיר פרץ ואיציק שמולי נמנעו היום בהצבעה, שבעצם מעידה על איזשהם כוונות לקראת ממשלת אחדות. מרב מיכאלי החרימה. כנראה שמרב מיכאלי תצטרך להתפטר מן הכנסת אם אמיר פרץ יחליט להיכנס. אני, ממה שאני מבין, הוא לא לגמרי נחרץ לא להיכנס לממשלה הזאת, הוא בעיקר רוצה להבין מה יהיה שם. להבנתי הוא ואיציק שמולי בדרך פנימה. שוב, זה, זה ספקולציות, אנחנו יודעים. לא הייתי מוריד את האופציה הזאת מהשולחן מיד, כן? זה עדיין אפשרי. צריך לשכנע מאוד את איציק שמולי וגם את אמיר פרץ, ועוד פעם, צריך לראות מה האינטרס באמת. אם בני גנץ לא אומר, אני נכנס איתם או לא, אז אף אחד לא יהיה אינטרס להכניס אותם. אוקיי, אני רוצה להודות ליניר קוזין, ערוץ כנסת. תישאר על הקו, אולי נצטרך אותך אחרי יעלון ולפיד בשעה 8:30, שאנחנו נעביר כמובן בשידור חי. אני רוצה לעבור ברשותכם לסמך עיראקי, חבר לשכת חדש. ערב טוב, סמך, מה שלומך? לך ולכל הצופים. תראה, בוא נתחיל עם השאלה הכי ברורה. זה נראה כאילו המשותפת כבר בפנים. ופתאום, אתה יודע, אחרי הוועדות, אתמול, המשותפת בחוץ שוב פעם, עולה השאלה, האם המשחק הזה הוא תורם למה שהמשותפת מחפשת או רוצה לעשות בעתיד, או פוגע? אני חושב שצריך באמת לראות ש... הרשימה המשותפת צדקה. מה שקרה היום הוא בנימין נתניהו המרוויח היחידי, מי שהפסיד זה החברה במדינת ישראל, המערכה היא על הדמוקרטיה. מה שהיה היום הוא שהממסד, ההגמוניה הציונית, המפלגות הציוניות לא הצליחו להשלים עם ההשפעה של הרשימה המשותפת. גנץ הפך להיות בחדן שלא רצה שיהיה, הוא נסה להתיימן להיות כמו רבין, אבל לא היה לו האומץ אבל... כדי להיות, להיות אשר. סמך, בוא תעזוב רגע, סמך, תקשיב לי רגע, עזוב את גנץ, עזוב רגע את גנץ, אני רוצה לדבר על הזווית של המשותפת. לראשונה במדינת ישראל, 70% מהערבים מצביעים, מתוכם 90% מצביעים למשותפת, מעל ל-90%. לראשונה יש איזשהו ניסיון להיכנס לקואליציה. אני רוצה שתדבר רגע על הצד הזה. מה קורה שם? אני רציתי לשים את זה בקונטקסט הכללי, אבל אני גם אני אתייחס לזווית הזאת. אני אומר שהציבור הערבי והכוחות הדמוקרטיים שהצביעו עבור הרשימה המשותפת, שמו לעצמם מטרה כדי שבאמת להשביע על המפה הפוליטית הישראלית ולהצליח להוציא אותה מהשבי של שיח המתנחלים והימין המשיחי. זה היה ניסיון, היה משהו עקבי. שוב פעם הלילה המשותפת מוכיחה שהעקביות שלה, שהיא עקבית להיות הכוח השמאל האמיתי שמדבר על אזרחות שוויונית, זהו הכיוון. אני חושב דווקא מה שקרה הלילה עוד יותר מחזק את המשותפת, את האג'נדה שלה, ומוכיח שזה הצורך, צו השעה הוא להירתם יותר לאג'נדה של המשותפת כדי להציל כל החברה במדינת ישראל ולהוציא אותה מהשבי של שיח המתנחלים והימין. תישאר איתי רגע. מירי שלם, ערב טוב. מנכ"לית המכון לאסטרטגיה ציונית, השיער שלך נראה בסדר, הכל טוב. מה שלומך? בסדר, סחטן על הפלטפורמה החדשה. תודה רבה, בימי קורונה אין לנו הרבה ברירות. אז בוא נתחיל קודם עם המשפט שלך לערב, משפט קצר לערב ואז שאלה ראשונה. האציל שהציל. האציל שהציל. או, שהציל. אוקיי, אז עכשיו תסבירי לי את מי הוא הציל. אני חושבת שהוא הציל את כולנו. אני יודעת שיש עליו הרבה ביקורת ושכל הרוחות צערות, אבל אני חושבת שכאילו היה כזה דיסוננס בין מה שקורה בשטח, שהקורונה והחולים וחוסר העונים וההסגרים שכולנו חווים, ומצד שני הם ממשיכים להתקוטט כאילו הכל רגיל. אני חושבת שהוא התנהג כמבוגר אחראי, אני חושבת שהוא אציל, אני חושבת שהוא הציל, הוא הציל אותנו מכל הקרח. אני רוצה לשאול אותך, מירי, אחרי כל המילים שאת אומרת על האצילות וההצלה, בן אדם בא עם אג'נדה אחת, אין לו כלום חוץ מזה. גבר יהודי אשכנזי שאין לו כלום מה להגיד מלבד דבר אחד, רק לא נתניהו. אני מזכיר לך, אם שמעת משהו אחר אני אתנצל ואני אחזור בי.
אבל זה מה שאני שומע ממנו שנה שלמה, והוא עושה בדיוק להפך ממה שהוא הבטיח במשך שנה שלמה. תראה, אולי הוא הציל גם את עצמו, לא רק אותנו, כי בעצם אם האופציה הייתה ללכת לסבב רביעי, אז אני לא בטוחה שהיה לו מה להציע, ואני לא בטוחה שהיה לו בכלל איזשהו מעמד ואיזושהי אופציה להתמודד בפעם הרביעית. אז הוא הציל את עצמו. אז בוא נגיד בפוליטיקה כמו בפוליטיקה, אתה מופתע, אני? אנחנו כל הזמן הרחובים את כל השיגעון הזה, את חוסר קיום ההבטחות, את השקרים. אז הוא מתנהג כמו פוליטיקאי, אולי בפעם הראשונה מאז שהוא יצא אל הפוליטיקה. יש לו בכלל כוח? זאת אומרת, הוא בכלל יוכל לעשות משהו? אם אני מסתכלת על חלוקת ח"כים, במקרה הטוב יש לו 17 ח"כים, זאת אומרת... 17, זה סופי כבר. זאת אומרת, במקרה האידיאלי הוא מיעוט חסר השפעה בתוך קואליציה ימנית, שגם אוקיי, תהיה רוטציה והוא יהיה ראש ממשלה. מה הוא יוכל לעשות עם זה? תראי, העניין הוא לא מה הוא עשה, אלא מה האלטרנטיבה. זאת אומרת, מה האלטרנטיבה? אתם יודעים את זה. כבר ראינו כמה פעמים, אני במהלך השנה האחרונה, כמה דיונים קיימת בנושא הבחירות השניות, השלישיות, הרביעיות, כל האופציות. אז, יש איזשהו קיבעון שלא נותן לשום דבר לזוז. הוא בעצם שבר את הכלים, נכון? הוא עשה משהו שלא צפוי, לא משהו שחשבנו שהוא יעשה, בניגוד לכל ההצהרות שלו, הלך עם קבוצה לא גדולה מתוך המפלגה. אנחנו עוד לא יודעים, ימים יגידו ויספרו לנו מה קרה בתוך כחול לבן. הרי מירי, האמירה הלך עם קבוצה, כן. אפשר להגיד בקלות גם בגד. רגע, אני רוצה ברשותך לצרף את סמך שוב פעם. סמך, תקשיב רגע. אתה שומע את האמירה, הציל, עשה, גאל, מביא תקומה, ואני שואל אותך שאלה פשוטה, אולי 15 מנדטים זה לא מספיק? אולי 70% השתתפות זה לא מספיק? אולי האוכלוסייה הערבית במדינת ישראל צריכה להשתתף ב-100%? צריכה להתחיל לבנות שמאל אחר שיצטרף לאוכלוסייה היהודית, שייתן איזו אפשרות לקואליציה יותר ברורה? אני חושב שזה צו השעה, לבנות תנועת שטח ערבית יהודית, יהודית ערבית, למען הצלת הדמוקרטיה. אני חושב שהיא מדברים על שיח הצלה, אני חושב שהיה היום חורבן לדמוקרטיה במדינת ישראל. בהתך נמאס מתיימר גנץ עכשיו לדבר שהוא מציל את הדמוקרטיה, והדמוקרטיה לא נותנת למשא ומתן. אני חושב מה שהיה, שבעצם לא שינוי, זה רק שוב פעם לחזור על שבי של כל המפה הפוליטית הישראלית בתוך השיח של הימין, שהוא לא בפועל מייצג את הרוב בחברה הישראלית. כן, אני חושב שהכוח השמאל האמיתי, העקבי, שמוכיח את עצמו, המשותפת, צריכה לפתוח דלתות וחלונות ולהתרחב גם המון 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 ציבור יהודי, שאני חושב שהוא רוצה תפות אזרחית אמיתית במדינה הזאת, צריכה להתחיל לחשוב על איך אפשר לבנות פלטפורמה של שמאל אמיתי, שיכול להציל באמת את החברה בישראל מהשבי הזה, משיח המתנחלים המשיחי הזה, שמביא אותנו רק לכיבוש, מביא אותנו לפחות דמוקרטיה, מביא אותנו לאנשים שרוצים לעלות לבית המשפט העליון ב-D9, מביא אותנו סמך. אני חייב לסכם משפט אחרון. אני חושב ש ככל שהדברים הולכים ומתבטחים במדינת ישראל, זה מוכיח שוב פעם שהאג'נדה של... סיכום בבקשה. צו השעה לבנות תנועת שטח ערבית יהודית. סמח עיראקי, תודה רבה. סמח עיראקי, חבר לשכת חדש, תודה רבה לך וערב טוב. נקווה שנראה מה ילד יום. סליחה, מירי, משפט סיכום בבקשה. יהיו עוד הרבה משפטים, כי אני ברור. חושב שזה עדיין אירוע מתגלגל. אבל אני הערב. גם לא יודעת, למשל, מה קורה עם האוזר והנדל. נכון. אתם יודעים מה קורה איתם? לא, עוד לא. אי אפשר לדעת אם יוכלו להתפצל או לא. אבל משפט סיכום למה שראינו היום, מירי. אני רק מקווה שיהיה טוב. אנחנו, זאת אומרת שהממשלה הזאת תתחיל לתפקד ולהתגלגל. אנחנו. אולי יהיה קצת איזשהו איחוי. אני מצטער, מירי, אני מצטער, אני צריך רק את המשפט סיכום, אני איתך, אנחנו מקווים שיהיה טוב. אני
שיהיה טוב. סוף שבוע מצוין לך, מירי שלם, תודה רבה לך, כרגיל, אוהבים אותך במשכן לילה. יש לנו, אני צריך לעשות מעברון, אני קצת ממהר היום, כי ב8:30 יאיר לפיד ובוגי יעלון יעלו להצהרה משותפת, אני אבל רוצה לפני זה לחבר אתכם לשגריר ישראל באיטליה, חבר שלי, דוקטור דרור עידר, אז תחכו לנו מעברון ואתם תראו אותו עוד רגע. אם הייתי ראש העיר רק ליום אחד בהיר אז הייתי את הכל עושה אחרת משנה את הכללים שגם הילדים יוכלו לראות בלילה איזה סרט אדוני, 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 ראש העיר אולי תן לי לשנות אני אוהב את העיר הזאת רק ליום אחד נחליף בכיסאות אולי ניתן יש לנו סוכריה, כאילו, הבלגן הגדול התחיל באיטליה, עכשיו אני שומע כאילו, ומסתבר ש... בספרד עדיין כבר עוקפים אותם. כן, אבל זה התחיל באיטליה, מסתבר שאנחנו קצת אשמים. זה התחיל, מה? אני אסביר למה אנחנו קצת אשמים, כי המשחק אטלנטה נגד ולנסיה, שבו היו 50,000 איש, מסתבר שזה היה נקודת האפס להתחלת ההתפרצות באיטליה, שברוב טיפשותם החליטו לא לבטל את המשחק הזה. משחק שנגמר בניצחון גדול של אטלנטה 4-1 על ולנסיה, אבל... ועכשיו זה עובר לספרד, ואנחנו רוצים, אנחנו ממש כל רגע מנסים להעלות את דרור עידר, דוקטור דרור עידר, שגריר ישראל באיטליה. מה ספרד? התוספת שבספרד בעצם עוברים? כן, ספרד מתיים עוברים את, נראה שהם עוברים כרגע את איטליה. אני דווקא, אותי אישית מעניין, המעקב האישי שלי אחרי הקורונה, הוא דווקא ספציפית מתרכז יותר בבריטניה, שם היה זיגזוג. בהתחלה הם החליטו ללכת על... מדיניות של הדבקה מבוקרת של האוכלוסייה, ואז הם הבינו שזה לא ממש עובד. תקשיבי, עם פנדמיה בסדר גודל כזה, ועם וירוס מהסוג הזה שמעולם לא ראינו לפני. גם ראש ממשלת בריטניה לא הכי כאילו... זה קצת כאילו שנייה לפני שהפנדמיה פרצה, העולם החליט לבחור את המנהיגים הכי הכי לא מתאימים להנהיג אותו. לא יודע, בקנדה דווקא בסדר, יש כמה מדינות שהיה בסדר, אבל יש כמה שכאילו קצת הדהימו אותי. וכמה משמעותיות במיוחד. דוקטור דרור עידר, שגריר ישראל באיטליה, ערב טוב לך חבר יקר, מה שלומך? בוא נסרה, דרור. תשמע, חשבתי עליך כשהתמנית, וחשבתי עוד יותר כשהגעת, ומתחילת המשבר אני קורא אותך בשקיקה מילה אחרי מילה. ספר לנו מה מצבך בעצם בנקודת אפס של המגפה הזו. אני רוצה לו, אתה שואל באופן אישי קודם כל, נכון? ברור. באמת, אז אני מדבר המון על, אנחנו, נאמר ככה, לפני שאני מדבר על עצמי, אנחנו עובדים מסביב לשעון, באופן עבודה מוזרה, לא שגרתית, לא רגילה, אבל אנחנו צריכים להמשיך לשמור על יחסי החוץ של ישראל עם איטליה, לשמור על נמלי הים פתוחים, אנחנו מחברים... בין המדענים, אני ממש, אני צריך למצוא דם של חולים שנרפאו ולהביא למכון הביולוגי, ואני מביא מדענים מישראל לפה לעזור. הגדלנו ראש, כי אתה רוצה לעזור לאנשים המסכנים האלה, הם באמת מסכנים, וזה אומה נפלאה ומדידים שלנו. יש גם את הקהילות היהודיות שקורסות, ואני צריך לעזור להם, והן מרגישות שישראל, שעד עכשיו זה היה המשענת שלהם, ובכל רגע נתון, גם אם הם לא התכוונו, הם יכלו לעלות על מטוס ולבוא, פתאום סגרנו את שערי הארץ בפניהם, אבא ואמא סגרו את הבית, ואני צריך לומר להם שאני איתם, ואנחנו לא עוזבים, ואני כל הזמן פה, ואני כותב להם, המון המון עוקבים אחריי, גם ברשתות החברתיות וגם בתקשורת, ויש את המשפחות של השליחים, שהם גיבורים גדולים, כל משרד החוץ היום, זה משרד הביטחון המדיני, אנחנו נמצאים בחזית המלחמה העולמית, ממש כך, זה מוצב קדמי. אני רק אוסיף למה שאתה אומר, דרור, שני דברים. א', שכן הצלחת להוציא שני מטוסים עם הרבה ישראלים שהיו באיטליה ממש בימים האחרונים, זה מדהים. שתיים... שלושה, גם היום. מדהים. היום עוד אחד. מדהים. ושתיים, זה שמשרד החוץ דווקא רוצה לקצץ לכם בשעות. לא משרד החוץ, חס ושלום. אז מי? משרד האוצר. נכון, סליחה.
שהם רוצים... בוודאי. זה אחד... אתה יודע שאנחנו מאז שהגענו, מאז שהגעתי לפה, אין לנו כסף, אין לנו תקציב. אנחנו חיים על אוויר, נורר. אני מבין נדבנים מפה, נדבנים משם. כל נסיעה שלי היא נסיעה חשובה לישראל, כי אני מחבר המון המון חברות עסקיות והסברה ומדיני, ואין לנו כסף לזה, אז אנחנו ככה מגרדים מפה, מגרדים משם, וזה. אבל זה דבר אחד. אז יבוא עוד היום שנתחשבן, אבל אתה שואל עליי באופן אישי, תראה לי את היד עם הצמיד. הורדתי אותו לרגע, כי רציתי לאכול, זה מפריע לי. חבל, הורדתי ממש עכשיו. בוא תתאר לנו שנייה, מה... אני אספר לכם מה, תשמעו, תשמעו, זה באמת, זה נראה לי כאילו ממש גלגול אחר, אבל אני מדבר איתכם על ה-31 בינואר. 31 בינואר היו באיטליה בסך הכל שניים סינים עם כינור גדול, עם הווירוס הזה. זה הכל. ואיך נראה היום המצב באיטליה? זאת אומרת, פה בישראל אנחנו הולכים, הלכנו לאיזשהו מין חצי סגר כזה, בספרד גם אנחנו רואים שהלכו לסגר מלא. איך זה נראה באיטליה מבחינת הניסיון להשתלט על זה? תני לי לספר לך, אבל רציתם לדעת מה עבר עליי. כן, כן. ספרתי לכם מה קורה. אבל אני חושב שזה כדאי לכם, עד שיש לכם איש ספר שיכול לתאר לכם. לגמרי. 31 בינואר, שניים סינים היו פה עם וירוס אחד גדול. זהו. ב-19 בפברואר, לפני 5 שבועות, היה משחק במילאנו בין אטלנטה, שזו קבוצת כדורגל מברגמו, בלומברדיה, ווולנסיה מספרד. 50,000 אנשים נכנסו פנימה. פצצה ביולוגית. פשוט כך. ברגמו עכשיו, שאלתם מה קורה, ברגמו היא... אחד ממוקדי הנגע הגדולים ביותר. אני פרסמתי בפייסבוק שלי, אני מפרסם כל הזמן אגרות, פרסמתי עדויות מזעזעות ממה שקורה שם. הם לא מצליחים לקבור את מתיהם, בכל יום מתים שם מאות אנשים, אנחנו מנסים לעזור להם. אז ב-31 בינואר, אני חושב שבאזור הזה הייתי בערך בטורינו, בטיסה, שום דבר. 10 ימים אחר כך, הסתובבתי בכל ליגוריה, בצפון שם, אני זוכר שעוד היו אנשים במטוס עם מסכות, זה היה נראה לי ממש הזוי. דרור, אני רוצה רגע לצרף אליך את עמנואל אלבז פלפס שלנו, כתבת חדשות חוץ בערוץ 13 ומגישת משחק חוץ בערוץ כנסת. ערב טוב עמנואל, מה שלומך? שלום, ערב טוב, מצוין, תודה. דרור מדבר על ברגמו ועל הבלגן שהיה במשחק, אבל עכשיו אנחנו שומעים שבעצם המשקולת ככה עוברת לה לספרד, וגם קצת בריטניה מתחילים לדבר. מה קורה שם? והייתי אומרת גם ארצות הברית. נכון. ארצות הברית היא באמת, עכשיו ארגון הבריאות העולמי אומר שמדובר במוקד התפשטות הבא, עם קצב הדבקה מדהיג, מבהיל. אבל לגבי ספרד, מניין המתים כבר עלה ל-4,000. זה עובר את המספר הרשמי של מתים בסין, כן? עכשיו, בכלל מספר הנדבקים היום בעולם עבר את רף 500,000. זה באמת מספרים שהם הם בלתי נתפסים בגלל המהירות שבה הכל קרה. וכשמסתכלים על, אתם מדברים על ההסגר שיש באיטליה, באירופה, במדינות מסוימות בעולם, ברוב המדינות, אז כמעט שליש מאוכלוסיית העולם ניתנת כרגע לסוג של הסגר או להגבלות תנועה מסוימות. וגם ספרד היום מודיעה להערכה של שבועיים של ההנחיות האלה. גם צרפת, המומחים שם שהגישו דוח לממשלה, מדברים על זה שכדי לראות באמת השפעה, ומה שקוראים לו לשטח את העקומה, כלומר להוריד את מספר ההדבקות וקצב ההידבקות, אז ההסגר יידרש להיות 6 שבועות. וואו. או לפחות 6 שבועות של ריחוק חברתי מאוד משמעותי. וזה בדיוק הסיפור עכשיו. כולנו עכשיו צריכים להיות בבית. ברוב מדינות העולם, גם באיטליה זה קורה, גם בבריטניה, למרות שהייתה שיטה בריטית של בוא ננסה לתת לאנשים להידבק, להתחסן באופן טבעי ולא ללכת על הסגר, הבינו מהר מאוד שזה לא קורה. גם בשוודיה כרגע מנסים לתת לחיים כאילו להימשך, ואנשים נמצאים בברים, אבל בוא נחכה כמה ימים ונראה מה יהיה שם. אז השאלה הגדולה היא, איך אנחנו יוצאים מזה? יש מדינות שבהן כבר אנחנו רואים איזושהי נסיגה, זאת אומרת, היה דיבור על זה שבקוריאה, סינגפור וסין כבר יש איזושהי חלשות, אבל אז גם היו דיווחים סותרים שאולי זה חוזר, אז איפה זה באמת עומד?
אז זה לא באמת דיווחים סותרים, זה נכון מה שאת אומרת. יש בהחלט במספר הנדבקים בסין, קודם כל, אם אנחנו מסתכלים על הוהאן, העיר שבה הכל קרה, מוקד ההתפרצות של נגיף הקורונה, אז שם בשבוע האחרון אנחנו לא רואים שום מקרה הידבקות חדשים, ובמחוז חובי בכלל גם לא היו שם שום מקרים של מה שנקרא הידבקות קהילתית, כלומר אנשים שלא יודעים מאיפה הם נדבקו, לא אנשים שבאו מבחוץ. אבל כן ראו שהתחילו להגיע מקרים חדשים, בודדים, כן? אנחנו לא מדברים על אלפים, אבל 30, 40, 50, עד 100, שהם אנשים שבאו מבחוץ, מחוץ לסין. ולכן סין מודיע היום משהו שלנו נשמע כמו משהו שקרה בעבר הרחוק, הטוב, סגירת גבולות לזרים. כלומר, אף אחד זר לא יוכל להיכנס לסין, גם אם יש לו ויזת עבודה, ואישור שהיה במדינה. כרגע הסינים סוגרים את הגבולות, כי הם לא רוצים שיבוא אנשים עם הנגיף מבחוץ. קורה אותו דבר בסינגפור, ביפן. אמנואל, תישארי איתי רגע שנייה. אני רוצה לשאול לדרור. דרור, אתה שומע מה קורה באירופה, אתה שומע מה קורה בספרד, אני בטוח שאתה עם אצבע על הדופק, אתה רואה גם את המצב באיטליה, ואני בדיוק לפני שעלית לשידור, הזכרתי את המשחק המפורסם בין אטלנטה לוולנסיה. לאן זה הולך עכשיו? טוב, כמה דברים. אנחנו גם רוצים להיות אופטימיים. ברור. ראשית, בלומברדיה יש מקום שנקרא קודוניו, ששם זה התחיל הנגע, ו33 ימים שלשום, אחרי שהוטל סגר מלא, קודוניו זה היה אחד המקומות הראשונים שהוטל עליהם סגר מלא, נרשמו לפני, שלשום, אפס נדבקים חדשים. הסגר עובד. נכון להיום, אנחנו, האנושות כולה מגויסת למלחמה בנגיף הזה, ואנחנו לומדים תוך כדי קרב, תוך כדי אש, לומדים את תכונותיו, ומשתפים פעולה מדעית עם כולם, כדי לנסות להבין כיצד מודד. אז עד שאנחנו נדע את זה, אנחנו צריכים להימנע מהדבקה. למה? כי שלא יקרה המצב שקורה עכשיו בברגמו, בברשיה, במקומות אחרים, שמערכת הבריאות שם קורסת. צפון איטליה בעיקרון. צפון איטליה, לא כל צפון איטליה, זה מדינה ענקית, אבל האזור הזה בלומברדיה, בעיקר ברגמו וברשיה, ששם אנחנו מדברים על אלפים של חולים שזקוקים לטיפול נמרץ ואי אפשר, ורופאים מדברים איתי ואומרים לי שיש להם משימה שהיא גדולה על מידותיהם, משימה שהיא לא אנושית, הם צריכים להחליט את מי להציל ואת מי לא. וקשה להם מאוד. אז זה המצב. עכשיו, כדי שאנחנו נמנע מזה, כבר לפני 3 שבועות אני התחננתי במשרד החוץ, במשרד ראש הממשלה, אמרתי להם, כל מה שאתם רוצים, לעשות בעוד שבועיים או חודש, בישראל תעשו עכשיו. אם יש משהו שנלמד מהמקרה המר של איטליה, זה להקדים את הצעדים ולא להגיב להם. ובעניין הזה אני חושב שיחסית למקומות אחרים, ישראל עשתה נכון. מה לעשות שגם היינו צריכים לקלוט לישראל המון המון אנשים, ישראלים שהגיעו בין השאר מאותו משחק מפורסם. והדביקו פה לא מעט, גם פורים לצערי עזר להדביק ישראלים, אבל אנחנו יכולים לראות שיש איזושהי מגמה של הבנה ולהבין. אני מקבל אליי כשגריר גם כל מיני רופאים רציניים ששולחים את הקוקטיילים שהם הכינו כדי לטפל, הם אומרים, חלק אומרים שזה 90% הצלחה, אני מעביר את הכל לישראל, למשרד הבריאות, למכון הביולוגי בנס ציונה. אנחנו גם מנסים ללמוד על זה באמצעות דם של חולים שנרפאו, איך להוציא מזה נוגדנים. יש פה פעילות מאוד מאוד רחבה, האנושות לא עומדת חסרת עונים כמו פעם במדפות הגדולות. מה אנחנו יכולים לאחל לך לסוף שבוע, כמובן לשבת ולימים הקרובים? אני לבד בבית, כי ילדיי נמצאים פה, אני, לצערי אני גרוש, אז ילדיי בישראל. כשהגעתי לפה לבד היה לי מאוד מאוד עצוב, וחשבתי שהם מחמיצים איזושהי הרפתקה גדולה. עכשיו אני יכול לומר בדיעבד שאני
יותר, קצת יותר מרגיע אותי שהם נמצאים שם, כי לא בגלל שאני חושש פה, אלא כי לא הייתי יכול לתת להם את, את, את תשומת הלב הנדרשת עכשיו, כי אני באמת עובד מסביב לשעון. אז מה לאחל לי? לאחל שאנחנו נעבור את זה, ואנחנו נראה סדר חדש, גם יהיה סדר חדש בעולם לדעתי, גם מבחינה מדינית, אבל שתוכלו אתם לבוא לבקר אותי בעוד מספר חודשים, לבקר ברומא היפה, ושנוכל להמשיך את קשרי התרבות ואת קשרי ההיסטוריה האדירים שיש פה, יש לנו עם, עם, עם איטליה, ולעשות דברים טובים, ולא רק לעסוק כל הזמן בהצלת חיים. ואני מאחל לכם שבת שלום, וראש חודש, היום היה ראש חודש, נכון. כיסן, אז חודש... דוקטור דורידר, דוקטור דורידר, שגריר ישראל באיטליה, תודה רבה לך. עמנואל, אני מצטער, יאיר לפיד עולה, תני לי משפט סיכום מהיר. טראמפ, אנחנו צריכים לעבור? אני מצטער, עמנואל. בהצלחה לכולנו. יאיר לפיד, תודה רבה. ליאיר לפיד, שמדינת ישראל הייתה זקוקה לזה כאוויר לנשימה. רצינו להביא שינוי, להביא תקווה, להתחיל דרך אחרת. בני גנץ החליט היום לפרק את כחול לבן כדי לזחול לממשלה של נתניהו. זו החלטה מאכזבת. מה שמוקם היום היא לא ממשלת אחדות ולא ממשלת חירום. זו עוד ממשלה של נתניהו. בני גנץ נכנע היום ללא קרב וזחל לממשלתו של נתניהו, הצטרף לבלוק החרדי קיצוני. אנחנו רצנו יחד, כי בני גנץ הסתכל לי בעיניים ואמר שהוא בממשלה הרעה הזו לא יישב. והאמנתי לו. ויחד איתנו צעדו מתוך אותה אמונה, מצומת לצומת, מגשר לגשר, יותר ממיליון מצביעי כחול לבן. ישראלים טובים, משרתים בצבא, משלמים מיסים, שומרי חוק. הם מרגישים היום נבגדים, בצדק. הקולות שלהם נגנבו וניתנו במתנה לנתניהו. במדינת ישראל יש עכשיו משימה לאומית אחת, להילחם יחד בקורונה. אנחנו בעיצומו של אחד המשברים החמורים ביותר בתולדות המדינה. אנחנו נעבוד ללא לאות לסייע לאזרחי ישראל לעבור את המשבר, גם מהאופוזיציה, כי זה מה שחשוב עכשיו. אבל משבר הקורונה הוא לא היתר ולא אישור לוותר על ערכים. אנחנו לא נשב תחת ראש ממשלה עם כל ערכים. אנחנו וקיצונים. אמרנו שלא ניתן לפגוע בדמוקרטיה הישראלית. דווקא בשבוע שבו ההתקפה על רשויות החוק הגיעה לשיא, נותנים פרס למפירי חוק, פרס לעבריינות. מי שזוחל לממשלה כזו, שלא ימכור לנו שהוא עושה את זה לטובת המדינה. אנחנו נמשיך, כמו שעשינו בכל השנים האחרונות, נשרת את עם ישראל בנחישות ובאמונה. נשמור על החזון של המרכז הישראלי. יחד עם בוגי, יחד עם כל חברינו, נלחם על הדמוקרטיה, על מערכת המשפט, נלחם על הכלכלה, על הבריאות, על פיצוי לכל מי שנפגע מהמשבר. בשביל זה אנחנו פה, וזה מה שחשוב עכשיו. מה שאנחנו הולכים לעסוק בו, הוא הגנה על הדמוקרטיה הישראלית, אבל לא רק. משבר הקורונה מעלה שאלות קשות. כמה מיטות בית חולים יש לנו? כמה מיטות נצטרך? כמה בדיקות יש לנו? כמה בדיקות נצטרך? איך נגן על הצוותים הרפואיים? איך נגן על ההורים שלנו? איך נחזיר את הכלכלה לתפקוד מלא? הצד הכלכלי של המשבר מנוהל רע מאוד. בקוריאה האבטלה ירדה החודש ל-3.3%. בישראל היא עברה את ה-20%. מה הם עושים נכון שאנחנו לא עושים? איך נגן על העסקים? איך נגן על העובדים? איך נוודא שכל מי שיושב בבית יהיה לו מקום עבודה לחזור אליו? אנחנו נעזור בכל החלטה שתסייע למערכת הבריאות, תסייע להחזיר את הכלכלה למסלול. ואנחנו נשגיח על הממשלה בשבע עיניים. יש לנו תוכניות, יש לנו ידע, יש לנו אחריות לאומית. כמו תמיד, אנחנו נעבוד בשביל עם ישראל ואזרחי ישראל. יש ביטוי עברי יפה, דרך הישר.
כמו תמיד, דרך הישר, זו הדרך שבה נלך. אני רוצה להזמין את הרמטכ"ל, האלוף בוגי יעלון, חבר הכנסת בוגי יעלון, להגיד כמה מילים, בבקשה. ערב טוב. ערב עצוב הערב. במשך זמן רב עמלנו ליצירת אלטרנטיבה שלטונית שתחזיר את המדינה למסילה. אלטרנטיבה של מנהיגות, של דוגמה אישית, נקיית כפיים, שאכפת לה מהמדינה היהודית הדמוקרטית, שרוצה לאחד את החברה הישראלית על כל מגזריה, נוכח השיסוי, השנאה, הגזענות והכיתוב. מנהיגות שתשקם את הדמוקרטיה הישראלית, הנדרסת ונרמסת, תוך פגיעה במרכיבי האיזונים והבלמים ובשלטון החוק. בסיסמה ישראל לפני הכל לא ראינו סיסמה ריקה, אלא נכונות להתגייס לטובת המדינה והחברה כדי לרפא רבים מחוליה. איחדנו כוחות, יצרנו כוח פוליטי, חשבנו גם שבתחומים רבים המדינה מתנהלת ולא מנוהלת. אחד מהם מתפוצץ לנו בפנים בימים אלה, הבריאות, לנוכח המגפה הנוראה. הצלחנו תוך זמן קצר ליצור באמת אלטרנטיבה שלטונית במלוא מובן המילה, שגם הפיכה רוח לתקווה ושינוי בקרב רבים מאזרחי ישראל שהצביעו עבורנו. לצערי, החלטתו של חבר הכנסת בני גנץ להיכנס, לזחול לממשלתו של בנימין נתניהו, שמסמל את כל מה שאנחנו מתנגדים לו ומבקרים אותו, בדרך בו נעשית בימים אלה, הכניסה הזאת נרמסת כל נורמה על ידי בנימין נתניהו. הכניסה הזו בלתי מובנת ומאכזבת. ברור שלנוכח המגפה הנוראה, כולנו חייבים להתגייס. חייבים להתגייס כדי להילחם בה, בין אם מהקואליציה או מהאופוזיציה. אנחנו מחויבים לכך, ואנחנו נעשה את זה. התחלנו היום לעבוד בוועדות הכנסת, והתחלנו לחשוף כמה דברים שאפשר היה לעשות אותם אחרת. אך אי אפשר להיות שותפים לניצול המגפה כדי להימלט מספסל הנאשמים, לנסות ולשתק את מערכת המשפט, לנסות ולשתק את הכנסת, לא לציית לפסיקות בגץ ועוד ועוד. לפיכך, לא נתראה בידי יאיר וידי ברירה, אלא להכריז על הליכה משותפת כסיעה שתילחם כנגד כל התופעות השליליות האלה מהאופוזיציה. אין לנו ארץ אחרת, גם אם אדמתנו בוערת, שנעשה ביחד ונצליח לטובת מדינת ישראל והחברה הישראלית. וואו, האמת היא קצת מפתיעה, אני אתן לך, בבקשה, בואי תגידי לי מה המשפט המרכזי שלך מהנאום. הגענו לימים שבהם יאיר לפיד הוא המבוגר האחראי בכנסת. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל יש מצב שהוא אחד הפוליטיקאים ההגונים האחרונים שנשארו לנו פה. אחרי הזיגזג הזה והכמות שקרים ולכלוכים וטינופים שעפו בו במערכות בחירות האחרונות. אני אגיד משהו אחד שעלה לי, אף אחד לא הזכיר את גבי אשכנזי. גבי אשכנזי הלך עם גנץ לתוך הקואליציה, אף אחד לא הזכיר את השם שלו. כל מה שדיברו זה היה על גנץ, אני אגיד את המילים, שקרן, לפרק, לזחול לנתניהו, מצביעים נבגדים, קולות נגנבו, זה מה שאמר לפיד, בוגי דיבר על גזענות, על אכזבה, על צורך להתגייס במגפה, אבל לא לשתק את המדינה, אבל אף אחד לא הזכיר את גבי אשכנזי. עוד מישהו אחד שאגב נעדר, הצליח להיעדר מהשיח גם בסבב הקודם שדיברנו, ועכשיו אני לא רוצה, ושכן נדבר עליו, זה ליברמן. כן, שהימר ועשה, והביא אותם לבחירות פעם אחר פעם, ועכשיו? אבל אני חושב שליברמן היחיד שאמר מה הוא יעשה, ונדבק לאג'נדה שלו. אני חושב שדין אז אולי ליברמן ולפיד הם הישרים האחרונים שנותרו לנו. אחי, חכי, אולי אם הייתה להם ההזדמנות, הם גם היו עושים שיר כס. דינה דיין איתנו, דינה דיין, ערב טוב, מה שלום דינה? ערב טוב,
שלום, שלום, אני, מה העניינים אותך? בסדר, וואי, איזה חנוכיה יפה יש שם מעלייך, מה שלומך? נכון, זה חנוכיה מרוקאית, אמנם לא אורגינל, אבל העתק מהמאה, לא זוכרת כמה. יפה, יפה. אתה רואה את השום, אתה רואה את השום? אני רואה, כן, אני רואה את השום על החנוכיה, חשבתי, מה זה במקום נרות שם? חמסה, תגידי לי משהו. אבל עכשיו נעזוב רגע את החמסות, כי החמסה נהייתה... שניים, שלוש נגד שניים, ובואי, תני לי, כאילו, זרקי לי את השני שקל שלך, את השנייקל שלך, על הבלגן הערב. אני קודם כל אגיד שאחד הדברים המשמחים שקרו היום זה שליברמן הוא כבר לא פונקציה בסיפור הזה, ובעצם נמלטנו היום מאיזשהו לופ שהיינו מעורבים בו בשנה ומשהו האחרונות, שפשוט לא הצלחנו לצאת ממנו, והוא היה לופ של שנאה מצד אחד, ומצד שני של רדיפה מאוד אישית, שזהו, זה נגמר, ואני מאוד שמחה. אבל בסופו של דבר, לאיפה יצאנו ממנו? יצאנו ממנו שוב לממשלה ימנית, קיצונית, שנשענת על חרדים ועל הימין הקיצוני. גם גנץ והכל דיבורים על אחדות, שמה אחדות, הוא לא באמת כזה שונה בקו שלו מנתניהו, והוא גם יהיה חסר כוח. אני יודעת שזה לא פופולרי לדבר על זה בשמאל, אבל מחוץ לבועה בתל אביב, שהיא עכשיו עוד מתכנסת עוד בזומים וכאלה, יש עם. והעם הזה נמצא עכשיו במצב מאוד מאוד קשה. אנשים נמצאים במצב ללא, באמת באמת בלי מזון, בחרדות שהיו כבר לפני כן קשות. עכשיו, כמובן שאני לא תולה את יהבי בנתניהו, אבל אני גם מאוד ריאלית ומאוד פרגמטית, כי אין לי ברירה. כי אנחנו... המציאות של הרבה אנשים במדינת ישראל היא כרגע מציאות של הישרדות, ולכן בלופ הבלתי אפשרי הזה, תראי, אם היה לגנץ אומץ, הוא היה מקים ממשלת מיעוט, אוקיי? לא היה לו את האומץ לעשות את זה. וברגע שירדה האופציה הזאת מעל השולחן, אז אנחנו במציאות ברורה שזה או אחדות או בחירות. אז אני רוצה לשאול את השאלה, דינה, רגע, ברשותכם. אני אשאל אותך שאלה מאוד פשוטה. אנחנו הולכים ומצביעים כמו אהבלים במשך שנה שלוש פעמים, זה עולה לנו איזה 12 מיליארד שקלים, ובסוף חמישה גברים יהודים אשכנזים מחליטים מה קורה. משקרים אחד את השני. לא יכול לסגור את זה כבר אז? לא חבל כל הזמן הזה? אבל זה, תסתכל רגע על השנה האחרונה, ותראה באמת מה שליברמן עשה כאן, פשוט פעם אחרי פעם אחרי פעם, והוא היה עושה את זה גם בפעם הזאת, בתכלס. אבל ליברמן הוא לא השם היחידי, כי היה גם את גנץ, והיה גם את... תעשו רגע ניתוח פוליטי, תעזוב רגע, תעזוב... את כל הרעש המסביב, את הפוזיציות גם, תנסה רגע להסתכל על זה באופן נקי. עכשיו, זה לא שאני מבסוטה, אני רציתי ממשלת מיעוט, אני רוצה לראות את ערביי ישראל לוקחים חלק בממשלה, לא מבחוץ, כן? אבל זה לא היה בקלפים בפעם הזאת בכלל, כי האנשים שהיו צריכים להוביל את זה, אתה יודע מה? כולל גם יאיר לפיד וכולל בוגי יעלון, לא היה להם מספיק אומץ. אז מה שהם עשו בשבוע האחרון, בתכלס, זה PR. הם עשו לעצמם PR. הם ידעו לאן הסיפור הזה הולך, הם עשו את כל מלחמת העולם והדגלים השחורים של האשכנזים שנוסעים לך לירושלים בג'יפים שלהם, ובזה זה נגמר. זה היה PR. עכשיו, עוד פעם, אני אומרת, אני לא אוהבת הממשלה הזאת, אני לא שמחה היום ולא כלום, אבל דבר אחד אני מבסוטה, יהיה תקציב, אני בימים האחרונים, מה שאני עוסקת ביחד עם רבים מחבריי, אוקיי, בפורומים עצומים, כאנשים מתמוטטים. כן, כי אנשים מתמוטטים, אני, אנשים במציאות, לא בדמיונות, לא בפנטזיות, לא במלחמות ובקץ הדמוקרטיה, במציאות, המציאות קשה, והיא הולכת להיות יותר קשה בשבועות האחרונים. חברים, אנחנו עם מיליון איש מובטלים ישראל. כן. אני רוצה להסביר לכם את המשמעות של להיות, עכשיו מי שיצא לחל"ת, זה אומר שאנשים יקבלו את השכר שלהם על מרץ, חצי מהשכר, עד שביטוח לאומי יצליח להעביר להם איזושהי מקדמה על מה שהם קיבלו. תבינו את המשמעות, אנשים הולכים להיכנס לך. מכולת, כי אי אפשר, גם אי אפשר לקנות, כי אין. אל תכעסי, כי כל פעם שאת כועסת, דינה, אל תכעסי הרבה, כי כל פעם שאת כועסת הרבה... יש ממשלה, יש תקציב. אז היא לא הקאפ אוף טי שלי, אבל בחירות זה כרגע לא דבר שיקרה.
אז מה, אז אלה היו האופציות. אני מזכיר, רגע, שנייה, ליאת, יש לך שאלה? לא. אוקיי, אני רוצה לדבר מעבר לאופציות, כי אני מבין את האופציות, אבל בוא נדבר על מה יקרה עכשיו. בנימין נתניהו בעצם השיג מה שהוא רצה. הוא ילך לבית המשפט כראש הממשלה. זה בפעם הראשונה בתולדות מדינת ישראל, שראש ממשלה מכהן ילך לבית משפט כנאשם. אם וכאשר, אגב, הוא יפתח מחדש את בתי המשפט. וואה, לא תהיה לו ברירה, הוא לא יכול לסגור. אני מבין שדינה איתנו, דינה, את שומעת אותי? דינה, שומעת אותי? דינה לא שומעת אותי, נראה לי. כולם באים לנקות, תראו, זה הכיף בזמן הסגר. היא לא יודעת שרואים אותה, אבל היא תראה את זה אחר כך, זה יהיה ענק. אהבתי, למה ניתקתם? דווקא זה היה לי טוב. זה מדהים, כיף לראות ככה את הילדים עם דינה. מה ש... אבל הוא יהיה חייב לפתוח את בתי המשפט. הוא יהיה חייב לפתוח את בתי המשפט, והוא ילך למשפט כראש ממשלה הראשונה במדינת ישראל, וגנץ על כל החוק שאוסר על ראש ממשלה מכהן, להיות נאשם בפלילים וכן הלאה, ויתר על כל הדברים האלה. ואולי אלה בעצם היו הדברים המרכזיים שבזכותם הוא נבחר. זאת אומרת, אם אנחנו זוכרים אותו לאורך כל הקמפיין, מכנה את ביבי הנאשם, המסוכן, אז פתאום הנאשם המסוכן הזה, כשהוא הסולם שאיתו אני יכול לרדת מהעץ, כי יכול מאוד להיות שגנץ באמת עדיין לא בשל להיות ראש ממשלה. אני רוצה רגע להקריא לך כמה מהתגובות, כדי שתביני מה קורה. גאים בבני גנץ, גאים בבני גנץ, אשכנזי, תודה רבה, כך נוהגים מנהיגים גדולים, זה האיש שאמרו עליו שהוא לא יודע כלום. לך לישון, הרבה אנשים אומרים לו, ערבים צריכים לכבד את ישראל ולא לעשות בלגן. אני אתן לך לענות אחרי זה הכל, לפיד תחזור לאולפן שישי. אני חושב שהוא היה מרוויח יותר כסף שם. וגם אתה אמרת לא תשב עם המשותפת וכמעט ישבת. כבוד והערכה לבני גנץ שוויתר על ממשלת מיעוט בתמיכת המשותפת. כנראה שישראל עדיין מעבר לכל איך הייתם מסתכלים על ההורים השקולים. כמובן כאילו הדימוי שהתקבע שהמשותפת... אנשים יותר גזענים ופחות רוצים לשבת עם המשותפת מכל דבר אחר. אני חושבת שהדמוניזציה הזאת שעשו פה למשותפת פעם אחר פעם, פתאום בוגי ולפיד הם הנוכלים, אלופי הסיסמאות, כמובן קבורת חמור לכחול לבן, אסתר עודד שהיא קבועה שלנו בשפה מאוד יפה, כותבת לא הייתה ברירה, שמחה על הצעד הזה של גנץ, תהיה סוף סוף ממשלה שהיא בעצם עושה אקואינג לאמירות של דינה. אבל, אוקיי. השאלה היא אם הממשלה הזאת היא הפתרון למשבר שבו אנחנו נמצאים כרגע. זאת אומרת, ברור שאנחנו צריכים... השאלה היא איזה משבר? רגע, בואי נעשה... אני לא מדברת על הקורונה. יש לנו כמה דקות לך ולי. אני לא מדברת על הקורונה. אז בואי נמקד, מה המשבר? המשבר בעיניי, כמו שאני רואה את זה היום שאחרי הקורונה. אבל מה המשבר? אני יכול להגיד לך מה המשבר. המשבר הוא כלכלי, חברתי. אמרנו ביחד. אוקיי. משבר כלכלי חברתי שיבוא ביום שאחרי הקורונה, שהוא מגיע מאנשים שאיבדו את מקום עבודתם, שהוא מגיע מבאמת גירעון שאנחנו משקים איתנו, שהוא מגיע אגב גם מערכת בריאות קורסת, שנמצאת כרגע, אני במקרה בשבוע האחרון יצא לי לעבוד על כתבה על מצבה של מערכת הבריאות כרגע, באמת לאור המשבר. המערכת נמצאת במצב מזעזע, היא גם ככה ביום יום עובדת ב-120%, אז עכשיו היא נכנסת ל-170%, בלי שום ספר. שאומרים 800%, אבל בסדר, היית לארג'ית עם המערכת. אני זהירה, כן. אנחנו מדברים, תראי, אנחנו מדברים על מספרי מובטלים שלא ידענו מעולם, אנחנו מדברים על כנראה, מיד אחרי משבר הקורונה, אני מקווה שלא, אבל כנראה, לפי הערכות, פושטי רגל בהמונים, אנשים שהם חדלי פיראון, אנשים שיצטרכו לחפש את עצמם בעבודה. השאלה היא האם הפתרון לזה מצוי בממשלה ימנית, ניאו-ליברלית, קפיטליסטית, שמבטיחה, גם ההבטחות שניתנו כרגע לאנשים, 6,000 שקלים מענק חד פעמי למי שיוצא לחל"ת, אפשרות לחתום, אני לא יודעת עד כמה באמת מדובר בפתרונות שיעזרו, והאם הממשלה הזו, ההצלה הגדולה הזו, זה מה שיעזור לאנשים ביום שאחרי משבר הקורונה? אני ממש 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 לא בטוחה. אני גם לא בטוח, אני אגיד רק עוד כמה דברים. אשר נהון מוסיף, דמוניזציה מוצדקת למשותפת תומכת בטרור, זה לא נכון. כדאי כאילו לראות את המספרים. אושרת זריאן כותבת לנו לפיד ובוגי הוכיחו שהם עומדים על העקרונות שלהם. ועכשיו עולה השאלה, כי דינה מצד אחד אומרת, תראו, אתם עומדים על העקרונות שלכם, העם נמק. מצד שני, את יודעת, אנחנו לשלוש מערכות בחירות, בינינו. 12 מיליארד שקלים מהכיס שלנו, וישל אומר כן, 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 הלך הכסף, הכסף הזה היו יכולים להשתמש בו כדי לעזור לנשים מוכות,
כדי לעזור לקבוצות מוחלשות. תן לי דבר ראשון להרגיע אותך, הוא לא היה הולך לשם בכל מקרה. אבל אני חושבת שהבעיה העיקרית עם הצעד של גנץ היא לא בהכרח ההליכה לממשלת אחדות. כי הליכה לממשלת אחדות מתוך איזושהי, ושוב, המונח לממשלת אחדות פה, אני שמה אותו בסוגריים ממש, כי אני לא באמת מאמינה שיש פה איזשהו גישור גדול על פערים אידיאולוגיים, כן? אבל השיתוף פעולה הזה נקרא לו, הוא היה יכול להיות נכון, והוא היה יכול להיות טוב למדינת ישראל, אם הם היו, אם הייתה יותר התפשרות, אם הליכוד גם היו הולכים יותר לכיוון חלק מהדברים שכחול לבן רצו להביא, אם כחול לבן היו נשארים ולא מתפרקים. מה כחול לבן רצו להביא? מה רצו להביא? הכל לא עם. אני יודע, קראתי את המצע של יש עתיד. יש עתיד היו בממשלה, הוא היה שר האוצר. הם היו אז בו, אבל הוא היה שר אוצר בקדנציה הראשונה שלו בכנסת, ביבי שם אותו שם לא במקרה על ההתחלה, הוא ידע שלפיד לא, עדיין התיק הזה היה גדול עליו. אני חושבת שיש עתיד היום הרבה יותר בשלים לקחת מקום בכנסת, בקבלת ההחלטות, בכל ההליכים, גם יאיר לפיד וכל יתר חברי הרשימה. ואני חושבת השבר הגדול סביב גנץ הוא באמת הנושא הזה שהוא פירק את הרשימה. זאת אומרת, אולי היה מקום לממשלת אחדות שנשענת על שילוב של הליכוד וכחול לבן כרשימות גדולות. ברגע שהוא לוקח רק את חוסן לישראל, שהם כלום ושום דבר, אני, הם כלום ושום דבר. אני חושב שזה לא ממשלת אחדות. אני חושב שמה שקרה היום, עם כל הכבוד, זה ניצחון מוחלט של בנימין נתניהו. הוא שמר על הבלוק שלו, הוא שמר על החרדיות איתו, הוא שמר על ימינה איתו. כי גם לא יהיה שום כוח. לגנץ לא יהיה שום כוח לתוכן שלה הזאת. זה לא נכון. אני חושב שגנץ באופן מאוד נרפה וחסר יכולת מוכיח שהוא פשוט לא היה בנוי ללחץ הזה. זה שאתה גבר יהודי אשכנזי, רמטכ"ל לשעבר, לא הופך אותך בהגדרה למישהו שמסוגל לשחק את המשחק. והיום התבשרנו וראינו את העניין, האיש מחזיק את המנדט להרכיב את הממשלה בידיים שלו. ומוותר עליו. הולך, אני אצטט את לפיד ברשותכם, זוחל לקואליציית נתניהו. זה לא אני אמרתי שלא תכעסו עליי. זה מה שיש לנו להגיד. אני רוצה, לפני שאנחנו עוזבים אתכם, להזכיר, כמו שאנחנו מזכירים כמעט תמיד בימי חמישי, אברה מנגיסטו, 2027 ימים בשבי החמאס בעזה, הישאם שעבאן א-סייד, מעל ל-1,800 ימים בשבי החמאס בעזה, ג'ומעה אברהים אבו הנימה, 1,339 ימים בשבי החמאס בעזה. הילדים של כולנו צריכים לחזור הביתה. אני רוצה להודות לליאת ברסטב, עיתונאית מקו שהייתה איתנו. אני רוצה להודות לתמי שמש, עושה עבודה מדהימה בהנגשת השידורים שלנו לכל האנשים, בלי יוצא מן כלל, שצריכים את זה הרבה יותר בימים כאלו משברים. מישל, כל האנשים בקונטרול, אני רוצה להודות לכל העבודה הגדולה. תודה שהייתם איתנו ברשתות וגם פה. יום ראשון, יום חדש, כנראה עם קואליציה, נתראה פה. תודה רבה לך. ותשמרו על ההנחיות. כן, תשמרו בבית.